שזה ממש כבר יום אחד לפני סיום הספירה, מחר זה היום האחרון של 49 ימים, שהם שבעה שבועות, והנה אנחנו נמצאים ביום החמישים, ביום מתן תורה. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, שמתן תורה רבותיי זה היום הכי גדול שיש לעם היהודי. זה יום קבלת התורה, שמע ישראל, היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך. זה היום. כמו שהגמרא מספרת על רב יוסף, במסכת שבת, רב יוסף בחג שבועות נתלה על הדלת ואמר, אילה והיומה כמה יוסף עיקה בשוקה. רב יוסף, מי שלא יודע, היה סיני, יודע את כל הברעידות, הכל בעל פה. היה גאון גדול, פילי פלאות, אפשר לתאר ולתפוס מי זה היה המורה רב יוסף. הוא היה סגין נאור, הוא היה עיוור. וכל התורה פרוסה על כף ידו. הוא היה תופס בדלת ואומר, אילה והיומה, כמה יוסף איקה בשוקה. אם לא היום הזה, שבזכותו נהיינו עם שונה מכולם, אז יש לנו תורה, אז אני לומד את התורה, אז נהייתי רב, אז נהייתי יוסף, הרב יוסף, אבל אם לא הייתי יוסף, עוד יוסף אחד בעולם. מה הייתי? שאלה גדולה, שנשאלת, למה נתלה דווקא על הדלת? מה יש בדלת? מה יש שם על הדלת שרב יוסף נתלה עליה? אני חשבתי לעצמי כך. רב יוסף רצה ללמד את כולנו יסוד גדול. שלמה המלך אומר, הדלת תיסוב על צירה והצל שוכב על מיטתו. מה פירוש? עצלן לא אוהב לתרוח. הוא נותן לו רק לישון. יש בעל חיים ששמו עצלן. אתם יודעים מה זה הבעל חיים הזה? הוא שוכב על העץ 23 שעות ביממה. שעה אחת הוא יורד לאכול, אחרי זה הוא אומר אני עייף, והוא הולך לישון עוד פעם. וכל החיים שלו מסכן, כל יום יש לו שעה אחת שהוא עייף. כל הזמן ישן. עד מה שמתי ישן תשכב, הצל תשכב. הדלת תסוב על סירה. זאת אומרת, אפילו הדלת יש לה תזוזה. באה והולכת, אבל הצל שוכב על מיטתו, לא זז. הוא נתקע במקום שלו. רבותיי, תדעו לכם, אומר רב יוסף, נכון, ודאי, אילה והיומה כמה יוסף איקה בשוקה. אם לא היה היום הזה של מתן תורה, הרבה יוסף היה בשוק. אבל זה לא מספיק שניתנה תורה. תגידו לי רבותיי, אין הרבה יוסף בשוק? אין בשוק יוספים שאין להם תורה, שאין להם מצוות, שהם יהודים, אבל הם לא מכירים את התורה ולא את המצוות, לא שבת ולא תפילין ולא טהרת משפחה, לא כלום, מסכן. אומר רב יוסף, זה לא מספיק שיש את היום הזה. אבל אני מחזיק בדלת להראות לך, תדע לך, אני כמו הדלת, אני כל הזמן זז, אני מתאמץ, אני לא כמו העצל ששוכב על מידתו והדלת סיסוב על צירה. לא, לא, אני מחזיק בדלת לגלות לכולם, יש כאן שני דברים. טוב מאוד שקיבל שאנחנו יהודים, השתבח שמו. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שלא עשה לי גוי. זה ברכה גדולה שאנחנו מברכים אותה כל בוקר, צריך לברך אותה בשמחה. ויש עוד ברכה, נותן התורה, זה ודאי. אבל רבותיי, צריך לחבר ולדעת, זה שאני לא גוי זו מעלה גדולה, קיבלתי תורה זה מעלה גדולה, אבל מי שקיבל תורה ולא לומד אותה, זה כבר דבר נורא, זה כבר לא מעלה, זה כבר דבר נורא. כל יום יוצאת בת קול, שבת האחרונה קראנו פרקי אבות, פרק האחרון, פרק שישי, כל יום ויום יוצאת בת קול מהר חורב ומחרזת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה, אוי להם לבריות מעלבון שהתורה נעלבת. איך אתם לא לומדים תורה? התורה נעלבת, רבותיי, אין בעולם. תהפכו את העולם מכל הכיוונים שלו, מכל הזוויות, מהים, מהאוקיינוסים, מהנערות ומהמדברות ומההרים הגבוהים, ותלכו אפילו לגלקסיות ותהפכו את כל הכוכבים. אין בעולם חוכמה כחוכמת התורה. אין בעולם, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. זה חוכמתו של השם יתברך, זה לא חוכמה של בני אדם שהיא מוגבלת, זה חוכמה שיש בה את כל החוכמות שבעולם. אין בעולם חוכמה כחוכמת התורה. אין בעולם חוכמה כחוכמת התורה. והתורה מלאכי השוערת תתאבו לה, והתווכחו עם משה רבנו, ולא רצו שתרד כאן למטה, ויורדה אליך, ומשה הצליח להביא אותה לך, והיא שייכת לכל אחד ואחד, ומגיע לכל אחד ואחד מאיתנו ללמוד תורה. יש לך את הזכות המלאה ללמוד תורה. יש לך את החובה המלאה ללמוד תורה ואת הזכות ללמוד תורה. ואתה מזלזל בה. תגיד לי,
המלאכים מסתכלים, אומרים, תראה, תראה את זה. הלוואי הייתה אצלנו, תראה את זה, לא מעריך אותה. תראה את זה, התורה נמצאת לפנה ולא לומד אותה. לא אכפת לו ממנה. כמה צריכים לדעת, רבותיי? יום חג מתן תורה זה לא, יש כאלה בשבילם חג מתן תורה, הם רואים, במוח שלהם רואים פרה. מה זה? זה חג של תנובה ושל מחלבות גד. זה מה שהם רואים. חוץ מגבינה הם לא רואים כלום. איזה גבינה בראש שלך? יש כאלה חג המים. שופכים מים אחד על השני. אין מושג להבין מה זה החג הזה באמת. כמה שמחה גדולה צריכה להיות לו לאדם שהוא זכה א' להיות בן של הקדוש ברוך הוא, ב' להיות אחד כזה שקיבל את התורה ומשתמש במתנה. אחד שמזלזל במתנת מלך, רבותיי, זה אוי אוי אוי. אוי להם לבריות מהעלבונה של תורה. שכל שאינו לומד תורה נקרא נזוף. האדם הזה נקרא נזוף. איך אתה יכול לזלזל במתנה הכי גדולה, מתנתו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ולא לעסוק בתורה? לא משנה מי אתה, בן כמה אתה, לא משנה כלום, מאיזה עדה אתה, לא משנה כמה אתה מבין וכמה אתה לא מבין. יש עליך חובה. רמב״ם פסק את זה להלכה, את הגמרא במסכת יומא. הגמרא במסכת יומא אומרת, הכל חייבים, כותב הרמב״ם, הכל חייבים בתלמוד תורה, בין עשיר, בין עני, בין בעל איסורים, בין שאינו בעל איסורים, בין בעל אישה ובנים, בין שאינו בעל אישה ובנים. לא משנה, איך שלא תהפוך את זה, אתה מחויב ללמוד תורה. וזה חוב שכולו זכות. רבותיי, לימוד תורה זה לא עוד לימוד. כל לימוד שאדם ילמד, הוא לא ישנה את המהות של האדם. תלמד אלגברה, מתמטיקה, פיזיקה, תלמד מדעי הרוח, תלמד אני יודע מה, אפילו הנדסה קינטית. תלמד מה שאתה רוצה. זה לא ישנה לך כלום. אתה יכול להיות פרחח ופרא אדם, ולהיות ידען. חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. מה זה תורה בגויים? שזה יהפוך לו לתורה, לתורת חיים, להיות משהו אחר ושונה, שהוא ישתלט על עצמו, שישתלט על תאוותיו ועל רצונותיו ועל מאוויה ועל הכעסים שלו, וישתלט על המידות שלו. אין דבר כזה בעולם. רבותיי, אין מקום, אין בית חרושת לבני אדם כמו לימוד תורה. בראתי יצר הרע באדם, הורה מרק הקדוש ברוך הוא לאיוב, מסכת בבא בתרא, בראתי לו תורת הבלים. אין בעולם משהו שמיישר לאדם את הרוח, שהופך אותו להיות אדם, אדם, אדם אל העליון, להיות בן תורה, להיות מסודר במוחו, להיות אחד כזה שמסוגל להשתלט על תאוותיו ועל רצונותיו, להיות אחד כזה, רבותיי, שלא הולך עם הזרם. כולם הולכים עם הזרם, תנועת העדר. לא, אני לא כמו כולם. אני אומר לכם, אני, למה זה השתגע לגמרי? שאני, לפני שנים היה תמגוצ'י. אתם זוכרים תמגוצ'י? זה היה זה, כזה משהו אלקטרוני, שזה בובה, מאכילים אותו, מחתלים אותו, מגדלים אותו, ואם אתה לא דואג לו, יום אחד הוא מת. אתם יודעים שהיה אחד ביפן שהתאבד כי מת לו התמגוצ'י? אתם יודעים את זה? אני אספר לכם סיפור לא מיפן, מארץ ישראל. בא אליי מישהו שסדברתי על זה אז בשיעור, אני דואג אתכם לפני איזה, באותה תקופה, אומר לי, הרב, אתה סיפרת, אני אספר לך. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, אני עומד להתחתן עם מישהי, אחותה לא מדברת איתי כבר שנתיים. אמרתי לו, למה? אומר לי, כי מת לה את המגוצ'י והיא בכתה ימים ולילות וצחקתי עליה והיא אמרה שאין לי רגש. מת את המגוצ'י, תגיד, את מטומטמת, מה זה מת את המגוצ'י? מה זה שם החיות? לא תבין. אחרי זה אנשים חוטפים אחרי פוקימונים ברחובות עם האייפון. זוכרים את הבית משוגעים הזה? אוקיי, גם זה נגמר. אחר כך נהיה עוד כל מיני טרנדים למיניהם. ארטיק ראנץ' בטעם פיסטו. אוקיי, עוד שיגעון. אחר כך נהיה עוד שיגעון חדש. מה? אתם לא שמעתם את זה בטח. יש מלפפון חמוץ עכשיו, שקית של מלפפון חמוץ כזה גודל, מלפפון אחד בתוך שקית עם מיץ, אוכלים את זה ושותים את זה, זה עולה 30 שקל מלפפון אחד. כל המדינה רצים אחרי המלפפון. חכוי, זה לא נגמר. שבוע שעבר יש לי תלמיד שלומד איתי חברותה, הוא יש לו חנות של קיוסק, קיוסק, והוא נמצא בסמוך לבית ספר חילוני. מוכר להם קריחים וטוסטים וכל מיני, ופה ושם. בשבוע שעבר בא ללימוד, הוא צוחק, אמרתי לו, מה קרה? אני אמרתי לו, מאמין, העולם השתגע, אמרתי לו, מה קרה? אמר, יצא משקה שקוראים לו פריים. בקבוק של חצי ליטר, 50 שקל.
אומר לי הרב, סתכל, הוא מראה לי סרטון שהוא צילם את הילדים, רבותה, עומדים ילדים בטור, מפה, עד למטה. תביא לנו פריים! תביא לנו פריים! נגמר לי, חכו, מגיע האוטו, הוא מראה לי את האוטו, מגיע רבותיי, כולם קופצים על האוטו, קוראים את הסקיות, כולם שולפים. עכשיו, תראו, זה לא נגמר. תראו כמה שוטפים לאנשים את המוח. ילד אחד ניגש, אומר לי, ניגש אליו, אומר לי, עמית, יש לי פריים! הוא מנשק את הבקבוק, יש לי פריים! אני רועד, אני מתרגש. מה אתה מתרגש? ממה אתה רועד? תראו כמה דופקים לאנשים את המוח, מה יש שם בפנים? 50 שקל, חצי ליטר משקה, כי קוראים לו פריים. ומה, והבגדים שאנשים לובשים? חולצה בגלל שכתוב על זה איזה שם של אני יודע מטורף אחד, תומי המפגר. תגיד לי, הוא מפגר, נראה לי שהוא לא מפגר, זה שלובש את זה מפגר. איך שילמת על חולצה 800 שקל, רק השם יודע. מטורפים, רצים אחרי טרנדים ואנשים, עבדת על הכסף הזה, אח שלי. אתה שפכת את הדם שלך בשבילו. למה אתה זורק את הכסף שלך על שטויות? מה? מישהו יראה לי קנה נעליים בגלל, רק בגלל הסיסו, אין שום דבר בנעליים, זה לא תגיד לי, זה נאורטופדית. 2,200 שקל. תגיד לי, אתה נפלת על השכל שלך. מה קורה לנו? תנועת העדר. יש מקום אחד, רבותיי, שמוציא אותך מכל העדר הזה. תראו אותי, אני כל הזמן מתלבש באותה בגדים, שחור לבן, פינגווין קבוע, לא משתנה, זקן פזור, לא משתגע, תקלח חצי שעה בבוקר, אין לי את השטויות הללו רבותיי, אני הולך כמו יהודי עם זקן ולא מתבייש מאף אחד, וגם זה יום אחד נהיה טרנד, אתם יודעים? שאני הייתי הולך, יש לי ישיבה, ישיבה של זבעה לתשובה, אז יש, הבחורים מתחתנים, אז שמתחתנים, יש דבר שנקרא וורד. מה זה וורד? כמו באנגלית, ביידיש וורד זה מילה, כמו באנגלית וורד, מילה. يعني, אז, בני הזוג, ההורים נותנים מילה שהם מתחתנים. הרב מגיע, אני מגיע לשם, יושב עם ההורים ואומר להם, חבר'ה, תשמעו, הזוג מתחיל חיים חדשים, בואו נעזור להם, כמה אתה מוכן לתת לזוג, כמה אתה מוכן לתת לזוג, נגיד זה נותן 30,000, זה 30,000, יאללה, תנו להם לצעוד. בהרבה מקרים, האבא ניגש אליי ואומר לי, כבודו, אני יכול להגיד לך משהו? אני אומר, כן. אתה יכול לדבר על הבן שלי שהתגלח? הוא נראה כמו זקן. מה זה הזקן הזה? תגיד לי, הוא בחור צעיר. טוב, רבותיי. פתאום היה טרנד, מי שזוכר, טרנד של מגדלים זקן. כולם עם זקנים, תל אביב. יום אחד ראיתי אחד באוטו, חשבתי אדמור. זקן כזה, מסתכל, מחפש, אומר, בוא נעף לו הכיפה. לא עף לו, לא היה לו אף פעם. נראה כמו, זה לא אדמור, זה חמור. אבל יש לו זקן, גם לתא יש זקן. יום אחד נכנסתי לחנות, תקשיבו טוב, נכנסתי לחנות בפתח תקווה. רואה איזה בחור צעיר עם זקן. אמר לו, תגיד לי, אתה מתחזק? עושה בתשובה, מה פתאום? הוא בלי כיפה. אז מה זה הזקן הזה? אמר לי, עזוב, עזוב. וואי! תראה, מה קרה? איזה זקן יש לך? תגיד לי כמה זמן זה? וואי, איזה יופי. פעם ראשונה שהייתי אין בחיים שלי. פתאום זקן זה נהיה אין. הוא התסכל עליי בהרצה ובקינה. וואלה, אלווי. אתה יכול לברך אותו שיהיה לי כזה? רציתי לברך אותו שיהיה לו כזה לפני זה. זקן, שיהיה לך קלבסה קודם. כזה זקן. העולם הזה לא נורמלי. זקן יפה, זקן יפה, זקן יפה, זקן יפה. מכנסיים קצרות, מרמודה, חצי מכנס, קרוע, שלם. מכנסי גמל, מכנסי ברווז, די כבר, כל יום שיגעון אחר, ובכלל במודה של נשים יציל אותנו הקדוש ברוך הוא מה הולך. תנועת העדר, רבותיי, עם ישראל סביב להר סיני. כולנו יחד בידיים משולבות, מסובבים סביב התורה. מה השם אומר זה מה אני עושה, הוראות יצרן. אני עוד לא ראיתי גבר אחד שיעיז לקחת מרצדס או רכב יוקרה שהוא קנה, אפילו לא יוקרה, אתם יודעים, אפילו הרכב ב-80,000 שהוא יעיז לעשות משהו בחריגה ממה שאמר היצרן. הוא יודע שבזה פגה לו האחריות ובזה גם כן יכול להיות שהוא דופק את כל הרכב. אוהנה, אני רוצה מקורי. תגיד לי, למה אתה לא מקורי ביהדות שלך? למה אתה לא מקורי במה שאתה?
בשורשים שלך, מי אתה? ספר לי בן אדם. מי היה אבא שלך, סבא שלך וסבא של סבא שלך עד יעקב, אינו, ספר לי, עד אדם הראשון. מי אתה, לאיזה עם אתה שייך? למה אתה רואה בשדות זרים? למה אני צריך לחטט אצל אחרים? אתם יודעים למה? כי אני לא לומד תורה. כשאדם לא לומד תורה, רבותיי, הוא לא מבין כלום. אין בור ירחד ולא עם הארץ חסיד. רבותיי, תדעו לכם, מי שלא לומד תורה, אין לו קשר לתורה, הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. הזוהר אומר, הזוהר הקדוש שואל, איך אדם יכול לעשות טסט, לעשות בדיקה לעצמו? כמה הוא קרוב לשם? איך אני יכול לדעת? מה זה, מודדים את זה עם מטר? איך מודדים? אומר הזוהר הקדוש, מן דקריב לאורייתא, קריב לקודשא בריחו. מן דרחיק מאורייתא, רחיק מקודשא בריחו. דע לך, כמה אתה קרוב לתורה? ככה אתה קרוב לשם. כמה אתה רחוק מהתורה? ככה אתה רחוק מהשם. חז"ל אומרים, אמר הקדוש ברוך הוא, הלוואי, אותי עזבו, ותורתי שמרו, שמרו שבמחזירן למותיו. עזוב אותי, אומר הקדוש ברוך הוא, תלמד תורה, אוטומטית מהאור של התורה, אתה תגיע אליי. תורה מחנכת את האדם, ישרת את שכלו, ישרת את דעותיו. אתם יודעים, יש איזה בחור אחד, שחזר אצלי בתשובה, שהוא היה, השם יעזור איפה הוא היה, השם יעזור. חזר בתשובה, ליוויתי אותו ממש יד ביד, יותר משאבא שלו ליווה אותו כל החיים שלו. הם לא מבינים. יש בעלי תשובה שאני יום ולילה, טלפונים, הייתי מדבר עם 2-3-4 לפנות בוקר, יום אחד אני מדבר איתו, אומר לי הרב, אני תפסת אותי, אני לא יודע, תמיד אתה מצלצל לי בשעות הכי קריטיות. אומר הרב, אני פה שוכב על פסי רכבת, הראש לי על הפסים, הוא רוצה להתאבד. אני בלילה מדבר איתו, רבותיי, אתם לא מבינים כמה. והבן אדם נשו עם ילדים, בית של תורה. מה? מה אני רוצה לומר לכם? המהפך בראש. אז יום אחד הוא דיבר איתי, והוא רצה לבוא בגור אצלנו בשכונה. אמרתי לו, תבוא לגור. אני אומר, שמע, פה כולם חרדים, ואני בכלל, אני מאיפה אני ואיפה הם? אני רגיל לאנשי שיח אחרים, ואני אומר, אני... אני לא מצא איתה משהו משותף. וזה מוזר לי, אני רגיל לגור ברמלה, מה אני עושה פה? אמרתי לו, אני אגיד לך משהו. אתה אחרי שתהיה פה תקופה, אתה לא תהיה מסוגל להיות ברמלה. נזעפת. אמרתי לו, אוקיי, ימים יגידו. הוא שכח את מה שדיברתי איתו. יום אחד הוא בא אליי אחרי שנה, אמרתי, הרב, אני יכול לא ללכת לבקר אצל ההורים. אמרתי, מה קרה? אני לא יכול לשמוע את השטויות שמדברים שם. הגיסים שלי, הרב, אני אומר לך, אני מקבל חררה, אני לא מבין איך הייתי בתוך הדבר הזה. לא, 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 אמרתי, אתה זוכר? זוכר מה? שאני אמרתי לך, וואלה! אמרתי, חשבת שאני נביא? ממש לא. תגיד לי מי החברים שלך, אני אומר לך מי אתה. שלמה המלך אומר, הולך את חכמים, יחכם. מי שהולך עם חכמים, יהיה חכם. ורועה כסילים, יהיה רוע. מי שהולך עם טמבלים, יהיה טמבל כמוהם. מי החברים שלך? מי אתה? דוד המלך אומר בתהילים, חבר אני לכל אשר יראוך. אתה יודע איך אני בוחר את החברים שלי? לא לפי הכסף שיש להם, ולפי איך הם יודעים להצחיק, וואלה בדרן, וואלה סוחף, קריזמטי. תעזוב אותי מקריזמטי, תפסיק בבלי את המוח. אתה יודע איך אני בוחר את החברים שלי? יש לו יראת שמיים? הוא חבר שלי. אין לו יראת שמיים? סליחה, אוהב אותך, אבל מרחוב. אני לא מתחבר לאנשים כאלה. אתה יודע למה? לא בגלל שאני שונא אותך, חלילה, אסור לשנוא יהודי. אני שונא את הדרך שאתה הולך בה. ואם אני אדבק אליך, אני אלמד מהדרכים שלך. אברהם אבינו רואה את לוט. לוט בן אחיו שהיה הולך, וגם ללוט ההולך את אברהם. ההולך את אברהם, היה איתו צמוד. שאברהם אבינו קלט, שלוט זרק את הכיפה ואמר, איפשי, לא באברהם ולא באלוהיו, אני לא רוצה לא את אברהם ותולדות האלוהים שלו. אמר לו אברהם אבינו חמוד. ראה אותו מתווכח על, על, על הלכות, רוצה לעשות דברים של גזל, אמר לו, ייפרד נע מעליי. בוא תקשיב טוב. בוא נעשה חיתוך. אם השמאל ואמינה, ואם הימין והשמאלה. אם אתה הולך שמאלה, אני ימינה. אם אתה ימינה ואני שמאלה. אנחנו לא יכולים להיות ביחד. לוט מיד עוזב, ולאן הוא הולך? בוודאי. לאן הוא הולך? הולך לאזור השמאלנים, להרצלי הפיתוח. איפה הוא הלך? הוא הלך והבחר לולות את כל כיכר הירדן. לאיפה לולות? הלך, הלך לסדום. וואה, יפה. איפה כל הבגץ? שם הוא הלך. אתם מבינים מה זה? שם הוא הלך.
אבל מה אתם חושבים, שאברהם שנה אותו? חס ושלום. כשלוט וישמע אברהם כי נשבע אחיו, זה בזמן שהוא נפרד ממנו, אברהם אבינו יוצא למלחמה נגד מיליונים, מיליונים, עם 318 איש. הוא ו-318 יוצאים להילחם עם מיליונים. המדרש עושה שם חשבון, זה היה מיליונים. ארבע מלאכים, חמישה מלאכים, ארבעה את החמישה, הוא יוצא להילחם, רבותיי, והוא מפרק אותם עם מים חול, הוא היה זורק אליהם חול, והיה נפח לאבנים ולבסטרות, לחיצים ולכידונים, וככה השם עושה לו ניסים. והלך והציל את לוט. אני שונא אותך? כשאתה תהיה בצרה, אני ראשון לעזור לך. אין שום קשר אבל. איתך ביחד להיות בלתי אפשרי, אתה תקלקל אותי, תקלקל את בני ביתי. שמים חיצה, אתה פה ואני שם. כשעם ישראל קיבל תורה, הוא קיבל ימי הגבלה. הגבלה זה לעשות לעצמנו מגבלות, לעשות לעצמך קירות, חומות, חציצות, בינך לבין דברים שאתה לא רוצה להיחשף להם ולא רוצה ליפול אליהם. צריך לדעת את זה. יש אנשים לא מבינים, למשל דוגמה אני אקח. כן, אני שומר, אנחנו מסורתיים. אל תהיה מסורתי. אל תהיה לי מסור ואל תהיה איתי. תתחיל להיות בן אדם נורמלי. או שאתה שומר תורה, אתה בפנים, או שאתה מבלבל את המוח. תורה זה אמת, עם אמת לא משחקים. אין חצי אמת. אני שואל אותך שאלה, אם באת למישהו הביתה ואתה אומר לו, בכל זאת, אתה שומר מסורת ואתה רוצה. אבל באת לאיזה אחד, אני יודע, מדבר אחד בשומר מסורת, שהוא לא חרדי. הוא רק שומר מסורת, אפילו בכיפה הוא לא הולך. הוא אפילו גם לא מתפלל שלוש תפילות ביום. הוא שומר, שבת וכו'. אבל בכל זאת, הוא אוכל כשר. אז הוא ניגש לאיזה, הגיע פעם לאיזה חבר שלו, אני יודע מה, איזה... איזה שמאלן כזה, צפונבון כזה, ו... תגיד לי, האוכל כשר? חצי כשר. אתה אוכל? מה זה חצי כשר? כשר או לא? חצי מה? חצי כשר? יש דבר כזה? כמו שאין חצי כשר, אין חצי דתי. אין דבר כזה, אח שלי. אם אמת, צריך לנסוע עד הסוף. אל תעשה עם עצמך לצחוק. עד הסוף. אין חצי כשר. אין מושג של חצי כשר. זה. אם זה חצי כשר, זה טרף. למשל, ניקח דוגמה. אם אני רוצה לשחוט בהמה, שחיטה של בהמה זה לא מהצוואר, לא מהעורף, אלא מהצוואר. איך שוחטים? יש לבהמה שני סימנים, שזה נקרא קנה וושת. צריך לשחוט רוב שניים. אתם יודעים מה זה רוב שניים? זאת אומרת, אם חתכתי חצי מהקנה וחצי מהוושת, זה בסול. אבל אם הגעתי למצב של רוב שניים, שיש פה טיפה יותר מחצי, זה כבר קשה. בסדר? יופי. אחרי בעוף, אפילו רוב אחד. רוב סימן אחד, קשה. קצת פחות, זה כבר טרף. ההבדל בין טרף לקשר זה חוט השערה. ההבדל בין מקווה קשר למקווה פסול, זה כפית. מקווה 40 שיעה, קשר. מקווה 40 שיעה חסר קורטוב. קורטוב זה כפית. מקווה פסול. כל תארות שנעשו על גביו תמאות. אישה טבלה שם נשארה תמאה. אדם שהיה מצורע בטבלה, לא משנה מי. לא שווה המקווה גרוש. וכן על זה הדרך. כל השיעורים של התורה הם מדויקים עד להפליא. אין לשחק. זאת אומרת, אני צריך לדעת שאם אני הולך על קו, הקו אמור להיות לי ברור. אז הרבה אנשים אומרים, עצמא, כן, מה יש בכדורגל? אני רואה כדורגל. טוב, אף אחד לא מבין מה יש בכדורגל, אני באמת מתפלא. אני חושב שאחד הדברים הכי נוראים שיש עלי אדמות, הכי נוראים שיש עלי אדמות, ואני לא יודע אם יש יותר נורא ממנו, זה הדבר הזה שקוראים לו כדורגל. שאל אותי למה. יש לי מלא תירוצים בשבילך. א', אין דבר בעולם שעושה שנאה בין אחים כמו הדבר הזה. מי שואת של מכבי חיפה, שואת מכבי תל אביב. הם יכולים להרביץ אחד לשני מכות רצח. אנשים סיפרו לי שהם נפגשו ברחוב על חום מכות כאלה, אישה צועקת עליהם, אתם יהודים! מפוצצים אחד לשני את המכות. הם קובעים עם עצמם, בואו ניפגש שם, הולכים מכות רצח. על מה? למה אתה אוהד אותם? תגיד לי, מה אתם מפגרים? מה זה השטויות האלה? אח שלי, משחק שמתאים לילדים בגן. משחקים בכדור, זה בעת וזה בעת. פעם באו לרב, שלמה זלמן אוירבך זה היה, או שזה היה הרב אלישיב, אני לא זוכר עליהם, השלום שני הענקים האלה, ושאלו אותו, הרב, רוצים לשחק כדורגל בשבת? אז שואלים, אפשר לשחק כדורגל בשבת? אמר להם, מה זה כדורגל? אז אמרו לו, צריך, אתה יודע, הרב,
לשחק, וצריך להכניס את הכדור לשער. אמר שיכניסו את הכדור לשער ביום שישי. אני לא מבין מה הבעיה. הוא לא יודע מה הם רוצים. אז סיפרו לו אחר כך. הוא אומר, זה לילדים, נכון? לא, זה אנשים. אנשים גדולים משחקים בכדור. אני לא שמעתי שטויות כאלה. אומרים מה רוצים. עבודיי, הכדורגל מביא לעולם קנאה, שנאה, תחרות, שלא תתואף. הכדורגל גורם חילולי שבת כאלה נוראים שאי אפשר לתאר בשכל. איך אתה יכול לשמוח מתוצאה של משחק שחיללו בו שבת השחקנים שבאו עם האוטו, והחילול שבת ששילמו כסף על כרטיסים, והחילול שבת של כל המשטרות שצריכים להבטח, החילול שבת של כל הנושאים עד שמה, ואתה שמח? שפוגעים בשבת של השם, אני לא מכיר דבר כזה. ויש כאלה אומרים, טוב, אני לא הולך, אני רק אשמע את המשחק במוצאי שבת. איך אתה שומע במוצאי שבת ונהנה ממשהו שעשו אותו בשבת וחיללו את השבת, ואתה שמח מהתוצאה ואתה נהנה, אני לא מצליח להבין אותך. אני מבין שהניסיון קשה. מצליח להבין אותך, שהניסיון קשה, שאתה רגיל לזה. אבל כל תשובה בתחילתה היא קשה, רבותיי, אנחנו מצאים בפטירה של הרב אורי זוהר, שנה. האיש הזה היה לו קל? אתם יודעים כמה הוא הקריב וכמה הוא עזב? הרי זה היה האדם הכי הכי מפורסם עלי אדמות באותה תקופה, עם הסרטים הכי הכי שכובשים את השוק, שובר קופות. הרב אורי זוהר לא עשה חשבון לאף אחד בעולם, רק לבורא עולם. איזה תשובה הוא עשה, רבותיי, תשובת המשקל. הוא מכר את הבית שלו, שהיה לו, אני ראיתי את הבית שלו בסרטון, היה לו בית וילה ענקית, שלוש קומות, על חוף הים, על החוף, רבותיי, ביפו. בית כזה נראה לי היום עולה 40 מיליון, ככה, אם לא 50, אם לא 60. היום בית בתל אביב, חדר השפעה, עולה שם 3-4 מיליון. אתם לא מבינים מה, רבותיי, זה מטורף. הבן אדם מכר את הדירה, מכר את הדירה, וחילק את כל הכסף לישיבות. אמר, אני לא רוצה לענות מהכסף הזה. הבן אדם הלך גר, מאז, מיליונר! בן אדם עם כסף מפעד אחר כך. הלך לדירה בירושלים בסחירות, דירה קטנה, עם כל בני ביתו, וגר שם. היו שולחים לו כסף על הסרטים שלו, אמר להם, אני לא רוצה. מגיע לך, איך זה נקרא? זכויות יוצרים, קבל כסף, לא משנה. הוא אמר, אני לא מוכן. אמרו, אין בכסף, זה מגיע לך. אני לוקח את הכסף ותורם את זה לארגוני תשובה ולישיבות. אני לא רוצה ליהנות מהכסף הזה. הוא עשה תשובה מפחידה. היה לומד 18 שעות ביממה. היה מתחלק עם שלושה תלמידי חכמים שלימדו אותו, למה אף אחד לא מסוגל ללמוד כל כך הרבה זמן. הוא אומר, היה אומר, אני צריך להדביק קצב של שנים מאחורה, מה שהפסדתי ללמוד. הוא היה תלמיד חכם עצום, שתדעו לכם. הוא היה, אני אומר לכם, אני קורא לו גדול דור. בפשטות. ירש שמיים וצדיק ומחנך דגול, וואו, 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 איזה שיטות חינוך, היה מחנך דגול שעזר להמון הורים להחזיר את הילדים שלהם בבתים חרדים הבית אחרי שהם נזרקו מהבית, להוציא אותם מצרות צרורות, מטורף! זה מה, קשה, בטח קשה. כל דבר ששווה הוא קשה. אתם יודעים מה אומר הפסוק? אם תבקשנה ככסף, וחמת מונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. אתם יודעים מה הפירוש? אם אתה תבקש את התורה כמו שאתה מחפש כסף, או כמו מטמון, מטמונים, אתם יודעים מה זה מטמונים? זה לחפש באדמה, לחפור. אם תבקשנה ככסף וחמת מונים תבקשנה. אנשים בשביל להגיע למכרה זהב, אתם יודעים כמה עובדים? אתם יודעים כמה אנשים חופרים ומחפשים בשביל להגיע ליהלומים? פעם בזמנו היה פנינים. מה זה פנינים? פנינים זה צדפה. הצדפה נמצאת בתוך הים, והיא פותחת הפה וסוגרת, פותחת, סוגרת. אם נכנס לחול בפנים, את החול עצמו שנכנס היא הופכת לפנינה. אתה מוציא את הפנינה, היא עוד פעם מכניסה חול, נהפך לפנינה. פעם לא היה להם מכשירים של צלילה כמו היום. היה להם בלונים וכו'. מי שהיה צולל למטה להביא את הפנינים, זו הייתה עבודה קשה מאוד ומסוכנת. היו מוכרים את זה בעון עתק, תראו בפסוק, יקרי מפנינים. היום פנינים ופעם פנינים. כמה היו שווים פעם פנינים? כמו ששווים היום היהלומים. מיליונים! היום שרשרת פנינים? 50 שקל, 60 שקל. למה? מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות?
היום עושים פנינים לבד, באקווריומים, שמים צדפות, כל פעם מכניסים להם חול, מייצרות פנינה, מוציאים, סופחים להם עוד פעם חול, זה נהיה זול. שימו לב, מה שאין עליו השקעה רבה, עולה קצת. הרבה השקעה, הרבה כסף. רבי שמעון, הרבה השקעה, רבי שמעון, צער מהרע. אתה מתאמץ? בטרק היא מתאמצת היא ללכת. אצל רות המואביה נקרא בחג השבועות את מגילת רות. בטרק היא מתאמצת היא ללכת. אופה! את מתאמצת? את בתוכו. אורפה? קצת קושי? אורפה נתנה לה נשיקה והלכה חזרה. ורות דבקה בה. רות דווקא בה, עמך עמי, אל אשר תלכי אליך, אשר תליני ילין, עמך עמי, אלוהיך, אלוהי, באשר תמות יעמוד, הכל אני, איתך. לא משנה מה לא תגידי לי, אני רוצה תשובה, אני רוצה לעשות הכל, להתקרב לשם. יצא ממנו דוד המלך, והגמרא אומרת, איפלו בני הנשוקה בידי בני הדבוקה. מי זה הנשוקה? זה אורפה. מי יצא מאורפה? גוליית הפלישתי, בני הרפה. זה אירופה. ומי יצא מהדבוקה? דוד המלך. שתיהם נפגשים. מי הורג את מי? דוד. יפול בין הנשוקה ביד בין הדבוקה. לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות. יש לך קושי? תתאמץ! כל בעלי התשובה שהיו בעולם עברו קשיים. אבל אחרי שהם היו בפנים, הם בזו לכל השטויות של העולם הזה. אחרי שתרגיש את טעמה של התורה, תרגיש את טעמה של השבת, תרגיש את טעמה של התפילין, טעמה של טהרת משפחה, איזה בית יש לך. אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה בו, זה יבוז לו. הרב אורי זוהר, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. הפעם הראשונה בחיים שלו שהוא בא לדבר באיזה מקום, זה היה אצל אחי בישיבת אור דוד בפרדס כץ. אני אספר לכם מה היה. אז לא היה קל להשיג אנשים, לא היה פלאפונים. איזה פלאפונים וזה נעליים. נדבר לכם לפני, סיפור שלפני איזה בערך 40 שנה. 40 שנה, 38 שנה. אז הרב אחי נסע לירושלים לפגוש את אורי זוהר כדי לבקש ממנו לבוא לתת דרשה אצלו בישיבה, לחזק. כי היו באים המון אנשים לשיעורים. בדרך אגב, הרב אורי זוהר הצליח גם בתשובה שלו מאוד בגלל שהוא היה שומע בכל גדולי תורה. הוא לא עשה שום דבר, לא זז מילימטר בלי לשאול. הוא היה שואל אז את הרב אלישיב ואת הרב שלמה זלמן אוירבך, מה הם אומרים הוא עושה? בהתחלה, כשהוא חזר בתשובה, תקשיב אותו, הוא היה הולך לבית הכנסת עם אוטו כל שבת ומתפלל וחוזר. פלל עם הצדיקים האלה. יום אחד הוא הרגיש פדיחה, הוא בא לרב ואומר, שמע, אני בשבת הבא בא ברגל. אני לא זוכר מי זה היה אחד בין השניים, אתה מתבלבל בין השניים. הרב שלמה זלמן אוירבך, חלב שלו, כמו שזה היה הרב אלישיב, אמר לו בשום פנים ואופן, אתה ממשיך לבוא עם האוטו. הרב אומר לי לנסוע באוטו, אמר לו, כן. אפשר לשאול למה? אמר, טוב, בגלל ששאלת אני אענה לך. אמר לו, תראה, אם אתה תבוא ברגל, אתה תתייאש. שבוע, שבועיים, תפסיק לבוא. אתה קודם כל צריך להיות מבוסס, אחרי זה אני אגיד לך מתי. שמעתם? גדולי תורה, עין, רואה, למרחקים. שבת, האוטו! לאט לאט. בקיצור רבותיי, הוא אמר, אח שלי הלך לירושלים וביקש ממנו, פגש אותו, ביקש ממנו להגיע. אז הוא לא... אתם צריכים אותי, מה זה? אנשים שילמדו תורה, יראו את האמת, מה צריכים את אורי זוהר? אני לא בא. ואחי הלך. אחרי זה, תראו איזה יראת שמיים, הוא הרגיש שהוא פגע באחי, כאילו שהוא לא התייחס אליו מספיק, הוא נפנף אותו והוא בא במרחק כזה עד ירושלים עם אוטובוסים וכו'. אז בערב, רבותיי, אורי זוהר מגיע לישיבה, מחפש את אחי. אין טלפון, אין לו טלפון, הוא לא יודע. הוא מגיע, איפה הוא? הוא לא ימצא. מתי הוא בא? חיכה, פגש אותו, אמר לו, תשמע, רב, תמחל לי, אני לא התנהגתי לך יפה, זה לא בסדר. ותדע לך שאני בחיים שלי לא יצאתי לדבר, כי לא קיבלתי אישור מהרבנים שלי, הם אמרו לי לא לדבר, 5 שנים אסור לי לדבר. וואלה, אתה באת בדיוק בזמן, עבר לי 5 שנים. ונתנו לי יותר להגיע. אז בגלל שפגעתי בך, אני אבוא לפה שבוע הבא. שבוע אחרי זה הוא הגיע. זה הפעם הראשונה אחרי שהוא דיבר, שמה. מתוך הדברים שלו, אתה יודע מה הוא אמר? אמר, אני רוצה להגיד לכם משהו. אנשים בטח פה שואלים, אורי זוהר,
ישראלים מצחיקים, ישראלים משתגעים, אלא תהית על הסוזה. אמר, תדעו לכם, החיים שלהם רקובים, ריקים. כשהייתי על הבמה, הייתי שמח, כשאתי מגיע הבית, הייתי מת. הייתי צריך שתייה וסמים כדי להפיג את הבלבולים שלי. מוות! אמר להם, היום אני חי. הוא אמר ככה, אני רוצה לומר לכם משהו. בטח אנשים חושבים שאני פרייר, אני אומר לכם יותר מזה. ואני עומד פה ליד ארון קודש ואומר, אם יבואו אליי עכשיו, ויאמרו לי, אורי, בוא, תחזור למה שהיית, ותהיה איתנו רק שבת אחת. בשבת הזאת, אם תהיה איתנו, אתה תקבל את כל התהילה ואת כל הכסף, מה שאתה לא מדמיין. אתם יודעים מה הוא אמר? אני רוצה לומר לכם, שזה לא יהיה, זה לא בשבילי, זה לא יהיה אפילו ניסיון. זה יהיה בדיחה, זה כמו אחד שיבוא יגיד לך, בוא, בוא, קח את האבטיח, תביא את היעלום. אתה משתגעת על מה, איפה השכל? רבותיי, הכל נראה גדול לפני שזה קורה. אחרי שאתה בפנים, הכל נראה כל כך מתגמד ליד האמת שאתה נמצא בה. וואו. אני רוצה, אם אנחנו כבר פה היום, ואנחנו מסיים בני חג שבועות, ואנחנו מסיים בתוך ככה, ממש סמוך ונראה ליום השבעה של אילן עליו השלום, אני רוצה לומר לכם, אתה ראית בן אדם שהגיע לפה לשיעורים, פה הוא חזר בתשובה, כאן, בשיעורים כאן. אני רוצה לומר לכם, אתה ראית בן אדם שלא היה לו כאן. לא היה לו כאן. אבל אתה ראית אחד שנלחה עם השיניים. אבל אתה ראית אחד שהבין שזו האמת והלך איתה עד הסוף. גם הוא וגם אשתו שתיבדל לחיים טובים. הם כל הזמן היו מתקשרים אליי, אתם לא מאמינים, הרב, הרב. הרב, מותר, אסור, מה לעשות, טטטה, כל הזמן. זה משהו שלא יתואר. בוטב, אתה ראית את ההתקדמות. שיבדל לחיים הבן שלו, הרב ישי, שבן פורת יוסף, תלמיד חכם וירש שמיים, ומוסר שיעורים וצדיק. הוא גדל פה בשיעורים, הוא היה בית, הוא לא מבטר לו, כל שיעור היה מגיע. והשתבח שמו לעל. הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה, והוא לקח אותו. הוא גבר את התיקון שלו בעולם הזה. אבל רבותיי, איך הוא עלה למעלה? זה שיעורים מת. כולם מתים בסוף. השאלה איך מתים? עם מה אתה עולה? מה אתה הולך לקחת איתך? עבירות? חילולי שבת? כרתות ומיתות בדין של בעילה של נידה וכל העריות של העולם הזה? סרטים מתועבים? ספר לי, מה אתה הולך לעלות איתך? הרי יום אחד מתים, רבותיי, מתים יום אחד, לא להתבלבל, זה מדע מדויק, מתים. אף אחד לא יישאר פה, אני מבטיח. דוד המלך אומר, מגבר יחיה ולא יראה מוות, אני לא מפגשתי עדיין את הגבר הזה. מה תעלה? אין מלווים לו לאדם בשביל תדין, לא כסף, לא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות, כי אם תורה מצוות ומעשים טובים, מלבד שנאמר בהלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך, נקודה. אז אם אנחנו מתכוננים לסחוב איתם? אז צריך להיות רציניים ולדעת שהדין של הקדוש ברוך הוא דין. זה לא משחקים, אין שם עורכי דין, אין שם לא מקח שוחד ולא מסו פנים. הגמרא מספרת על רבי יוחנן שקודם פטירתו נכנסו אליו תלמידיו לבקרו וראו אותו שהוא בוכה. אמרו לו, רבנו, בני מה אתה בוכה? רבנו, נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש חזק, מפני מה אתה בוכה? אמר להם, אם היו מוליכים אותי לדין לפני מלך בשר ודם, שאם ממיתני אין מיתתו מיתת עולם, ואם אוסרני אין איסורו איסור עולם, והיום כאן ומחר בקדר, ובכל זאת הייתי פוחד. עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שאין לפניו לא מקח שוחד ולא מסו פנים, ואם ממיתני מיתתו מיתת עולם, ואם אוסרני איסור עולם, איך לא אפחד? ועוד! שיש לפני שני דרכים, גן עדן וגיהנום, ואינני יודע באיזו מוליכין אותי. מה? רבי יוחנן? הוא רמת ברחוב, אומר לו, קום, לך הביתה, הוא קם והולך הביתה. רבי יוחנן, הגמרא מסכת סוכה למדבב מביאה, שרבי יוחנן היה מתלמידיו של הלל הזקן, והוא היה... מה הוא ידע? שואלת הגמרא, מה היה בו? ידע שיחת מלאכים, שיחת שדים, שיחת מלאכי השרת, ידע הוויות הבעבר רבה, מעשה מרכבה. אם אתם קוראים שם את הרשימה של הגמרא, זה רשימה של מקולת. לא יאומן כיסופו ולא הלך ביומה, מימיו, 400, 2 מטר, בלי תורה ובלי תפילה בפי, בלי תפילין בראשו.
ומיובב לא קידם אותו אדם לבית המדרש, תמיד הוא היה ראשון והאחרון שיצא. והוא אומר, אני מפחד מהדין של הקדוש ברוך הוא. ועוד שיש לפני שני דרכים, גן עדן וגיהנום, ואני יודע באיזו מוליכין אותי. מה? באיזו מוליכין אותך? למה יש לך ספק? מה אתה חושב שתהיה בגיהנום? איפה? אומר רבנו הארי, מה זה באיזו מוליכין אותי? אני יודע שאני אהיה בגן עדן. אבל באיזו מוליכין אותי? יש דרך. מאיפה אני אעבור? דרך הגן עדן או דרך גיהנום? לעבור ליד הגיהנום. לעבור. לעבור ליד הגיהנום זה נורא והיום. למה נשרפים שם? ויש אנשים שצריכים לעבור דרך הגיהנום כדי לאסוף נשמות שהן קשורות עליהם, של רשעים להעלות אותם למעלה. ואני לא יודע באיזה דרך מוליכין אותי. ואיך לא יבכה. כתוב בחז"ל שכל אדם נכווה מחופתו של חברו לעתיד לבוא ביום הדין. כולם נכווים. ממה? מהחופה שעושים לחבר שלו. מה זה? בשמיים אדם עושים לו חופה. לצדיק, כל צדיק עושים לו חופה. איזה מצוות שעשה, ווואלה, עושים לו חפלה. ומקבל את חלקו בגן עדן. כל אדם נכווה מחופתו של חברו. למה? מה הגבייה? תסתכל לאן הוא הגיע. וואלה, אני? מי הוא היה? מדעתי רחובות. אני יכלתי להצליח הרבה יותר ממנו, הייתי הרבה יותר חכם. יכלתי לדעת הרבה יותר תורה ממנו, היה הרבה יותר הבנה. תראה איך זה עלה מעליי, ויותר מזה. תשמעו מפחיד, תשמעו מפחיד. זכה צדיק נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן, כך אומרת הגמרא. צדיק, אם יש לו זכות, יש מישהו שהיה צריך להגיע לו. כל בן אדם שנולד, יש לו את החלק בתורה שהיה צריך להשיג. כל אחד יבוא לשמיים ויגידו לו, שמע, את הספר הזה אתה היית צריך לחבר, אתה היית צריך לפתוח ישיבה, אתה צריך להיות משגיח גדול, כל אחד יש לו תפקיד, אין בן אדם שלא תפקיד, כל אחד. ואתה לא מביא את התפקיד שלך. ולכן, אי לכך ובהתאם לזאת, החלק שלך בגן עדן עובר לפלוני. עכשיו אומרים לך, בוא תראה. אומרים לך איזה גן עדן, כן, אבל אתה לא מקבל את זה, נותנים את זה לרובן, אתה יודע למה? הוא היה צדיק והוא קיבל את חלקך. איזה קביעה זאת? אתם תארים לצלכם איזה קביעה זאת? זה היה צריך להיות שלך. אבל זה לא שלך, כי אתה הפסדת. אי מלא. אף אחד לא רוצה להיות בזה. אני סיפרתי לכם פעם סיפור מהחיים שלנו פה, שהוא גם קביעה, אבל קביעה פחות בגן עדן, ודאי בהרבה. היה בחור אחד שמילא טופס של לוטו. והוא ישב עם החברים שלו, לבדוק את הלוטו והוא בודק. וואלה, ניחוש טוב. ניחוש ראשון, שני, שלישי. 50 מיליון! ניצחתי שיש ניחושי! פתאום התעלף. מה קרה? הוא קולט שהוא מילא את הטופס מצוין, אבל הוא שכח לשלוח. אין שקל. יש למישהו היגיון בשכל לקלוט את האכזבה והשיברון של האיש הזה? זה אפילו לא בדיחה ליד עולם הבא. יש לי הבן שלי, יש לי משמור אותו, אבינועם, סיפר לי, יש לו חבר, שהוא מכיר אותו, היה עובד אש, והוא העלים מס, והיה עושה הרבה כסף. הכניס בתוך הספה בבית שלו מיליוני דולרים. רבותיי, 15 שנה הוא חסך מיליוני דולרים בתוך הספה. יום אחד הוא בא והחליט שהוא הולך לעשות עם הכסף משהו. בא להוציא את הכסף, הוא פותח את הספה, והוא מוצא שם שבבים של דולרים. העש אכל לו את כל הדולרים. אתם יודעים איפה הוא עכשיו? בבית משוגעים מאושפז. הוא לא יכל להכין את זה. אני שואל רבותיי, האם האדם לא הולך להשתגע בעולם הבא, לא מדולרים. בסדר, כסף הלך, כואב, יבוא אחר. העולם הבא לא יבוא אחר. אין יותר, הלך, אח שלי. מת, חופשי מן המצוות, נגמר, נסגרה הדלת. מה יהיה? יש שיעור תורה ביום שלישי, אח שלי, תנצל אותו. הרב מגיע לפה בשבילך. עוזב את הבית, עוזב את החברים, לא הולך לעשות חופות ביום הזה, מנתק קשר עם כולם, המשפחה מתחתנים, אני לא הולך. ואתה גר 10 מטר ולא בא. אני שואל, בורא עולם, אני שואל אותך למה לא באת. מה תענה לו? הרב הגיע משם, עזב הכל, למה אתה לא הגעת? למה לא באת? מדוע באתי ואין איש קראתי ואין עונה? יכלת לזכות בתורה, שעה וחצי בשבוע של תורה, של מוסר, של דרך ארץ, של קרבה לשם. למה לא באת? עזובת למה? בוא תראה מה הפסדת בגלל מה שלא באת. בוא סתכל מה יכלת לזכות. מישהו יוותר לעצמו, מישהו יסלח לעצמו, מבטיח שלא. יכולת להביא איתך עוד אחד והיית מכפיל את זכויותיך. אנשים הלכו לעשות פירמידה בהרבלייף.
זוכרים? פירמידות. תביא אחד, תזכה, וואלה, שבע פי שלוש, החיים, אתה עולה. אח שלי, אין פירמידה כמו של הקדוש ברוך הוא, שם חרוות, שקר, פה פירמידה אמיתית. כל אחד שהבאת כל זכויותיו שלך לנצח נצחים, תחשוב טוב, אח שלי, תבין מה אתה מפסיד. תבין מה, אנשים חושבים שאני מדבר פה, אני רוצה רייטינג, רבותיי, אין לי רייטינג, אני לא צריך את זה. אני בא לפה לזכות רבים, אני מקטט רגליי כדי לזכות רבים. אני בשבתות, רבותיי, אתם יודעים כמה פעמים קראו לי, אני בשבת יש לי שיעור, בין פורת הספר זה 300 איש. אני יכול ללכת לבית מלון, אני מקבל חדר חינם, אני ואשתי, מקבל 3,000 שקל על הרצאות בשבת, אני אומר להם, חבר'ה, תודה, לא, יש לי שיעור. לא הולך! לא הולך! לא הולך בשבתות, אני בשבתות בבית, לא זז. מה? יש לי שיעור. אני מוסר נפש! אני הגעתי לשיעורים עם קביים, עם כיסא גלגלים, הגעתי עם חום, הגעתי... באיזה צורה שאתה רוצה אני הגעתי. התגלגלתי לשיעור. למה? אני מבין את התפקיד שלי. אתם יודעים, אני פעם שאלתי מישהו. הוא שאל שאלה, אני שאלתי אותו שאלה, שישאל בשבילי, הוא אמר, הוא כבר שאל. הוא שאל את מי זה היה, כי מדומני זה היה הרב גרנמן, כי מדומני, גאון עצום. אמר לו, הרב, מחזקים אנשים בתשובה, ואנחנו לא מספיקים ללמוד תורה. מה יהיה? שמו מוענה, תקשיבו טוב למילים. מי יתיר לך ללמוד תורה? אתה צריך לזכות את הרבים. מי יתיר לך ללמוד תורה? שמעתם? אז אני יכול להגיד משהו? אני יכולתי לשבת וללמוד וללמוד, אבל זיכוי הרבים בין למעלה בין מרן הרב עובדיה, כמה הייתה שווה שעה שלו, כמה היה מקטט רגליו לזכות את הרבים, אי אפשר לתפוס, כי זיכוי הרבים בין למעלה ממנו. כל אחד מהיושבים פה יכול לזכות ולזכות ולזכות. לא אני, קוראים לי הרב זר, אז אני מזכה. אני יכול לעמוד פה ולהיות לבד, אבל אתה יכול להביא תאו ותאו. אותה, אני מרים טלפונים לאנשים, למה אתה לא מגיע? למה אתה לא מגיע? למה אתה לא מגיע? אני מתקשר לאנשים, למה אתה לא מגיע? אכפת לי, אני מרגיש פה משפחה, כל אחד שמגיע לשיעור חסר לי. מפריע לי בעין, ניר לא פה, מפריע לי בעין, הוא לא פה, מפריע לי בעין, לא מסתדר לי, למה הוא לא שומע את השיעור הזה? יכול להיות שהשיעור הזה נותן לו קפיצה, פום, לכל החיים, צצה אחת, לעולם על ימנע אדם עצמו מבית המדרש אפילו שעה אחת, שעה זה רגע, אולי מילה אחת, בבאם, היא המילה שהיית צריך לשמוע ותרים אותך לטיל. אל תמונע את עצמך. לא, היו אני חברים, לא הלכתי לפה, לא הלכתי לשם, תגיד לי, לי אין מקומות ללכת. מה, אני לא רוצה קצת קייף, כל יום אני מסתובב עם אנשים. וואלה, לך עכשיו לדבריה, לרבי מאיר, איזה מנגל, וואלה, בזה, לשבת, לעשות שייט. אני, יש לי זמן לדברים האלה? אני צריך לעבוד. אני צריך לזכות את הרבים, משיח עוד מעט יגיע, מה יגיד לי? מה אתה עשית? הלכת לטייל? באמצע המשמרת? מה, אתה משוגע? איזה, נרדמת בשמירה? מה אני אגיד לו? אני לא מסתבך עם המשיח, ולמה הקדוש ברוך הוא מודיע לכם מראש, לא מוכן. לא מוכן להיכנס לזה. למה אין לי תשובות בשבילה? לא יודע מה לענות. אני יודע שכל תשובה לא תהיה טובה. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ידע שיש לנו אחריות אמיתית. במעמד הר סיני קיבלנו על עצמנו ערבות. כל יהודי קיבל ערבות. חתמת ערבות, כמו שחותמים בבנק ערבות על דירה, חתמנו אחד על השני ערבות. אם חבר אומר לך למה לא באת לשיעור, מה אתה מתערב? בוא הנה נשמה, אתה לא שילמת, אני משלם. זה ערבות נשמה, אחד בא, למה אתה לא משלם את המשכנתה? מה אכפת לך? בוא הנה אני ערב, אתה אמבר, אני אשלם במקומך? לך, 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 משמע עדמתי עליך. מה אתה מתערב? מה זה מה אתה מתערב? אני אשלם עליך? משמע באת אליי? כל אחד יבין, רבותיי, זה ערבות הדדית. כל אחד ידע, כל אחד שמגיע לשיעור זה זכות, כל אישה שמגיעה זה זכות, כל גבר שמגיע, שמביא את חברו, זכות שלנו. ובזה אנחנו ממגרים את האויבים ומנצחים את כל הניצחונות שלנו, זה רק בזכות התורה הקדושה.